ערב טוב מאוד, חג חנוכה שמח, אין על ירושלים בלילה, איזו עיר, מרגישים את האווירה, מרגישים את הניסים פה ממש, ואנחנו נעלה עכשיו לבית משפחת יפה, להדליק יחד איתם נר רביעי של חנוכה, נשמע סיפורי מנצחים, נשמע את יונתן רזאל, ונשמע על הניסים שקורים לנו, לעם המבורך שלנו. אורות מחלון ביתי. בית משפחת יפה, זה בית של מנצחים, עוד מעט תבינו למה. חג שמח! שמח ומבורך לכם, ברוכים הבאים! משפחת יפה, ברוכים הנמצאים! כל המשפחה, תראו איזה יופי! איזו נבחרת מובילה, יש לנו פה רק מקבץ קטן מן הנכדים. יש 11 נכדות ונכד אחד שנולד לאחרונה. נכון. זו השמועה שגונבה לאוזניי, בן כמה הנכד? 4 חודשים, נכון, זה בטח. כן, מזל טוב, אז מזל טוב, מזל טוב. זהו, אלי, יפה, בעל הבית, עוד מעט נשוחח איתו, וגם ז'קלין מסתתרת פה, נכבד על הכלים. ברוכים הבאים, חג שמח. חג שמח, שלום לכם. שלום. שלום. איזה כיף שאתם פה. חנוכה, חנוכה. איזה מתיקות. אנחנו מיד נתמקם, נשוחח. נשמע על ניסים, ויהיה פה הרבה אור, אבל אי אפשר להתחיל את הערב הזה בלי איזה שיר טוב. מי נמצא פה? יונתן רזאל! יונתן, אליך! אוקיי, חג שמח. אנחנו פה בבית משפחת יפה, החמודים, אלי, ז'קלין, הילדים. הדלקת נרות, חנוכה, ימים מיוחדים. ואני רוצה להתחיל עם שיר שנקרא זוהר הרקיע. פניך יזהירו כזוהר הרקיע, שיר שיצא בימי הקורונה, יחד עם ברי סחרוב. זה הדרגה הכי גבוהה שאדם יכול להגיע אליה, שהפנים שלו יזהירו כזוהר הרקיע. לבך יהגה תבונה, פיך ידבר חוכמות, לשונך ירחיש רננות, אף אפיך ישירו נגדך, עיניך יאירו במאור התורה. שפתותיך יביעו דעת, קהילותיך תעלוזנה מישרים, טעמך ירוצו לשמוע דברי עתיק יומין. פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. קהילותיך תעלוזנה מישרים, פעמך ירוצו לשמוע דברי עתיק יומין. פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. פניך יזהירו כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. פתח פיך ויאירו דבריך כזוהר הרקיע, כזוהר הרקיע. פתח פיך יאירו דבריך
ואני נמצא פה עם אבי המשפחה, מנצח אמיתי, אלי היקר. כמה שנים אתה מנצח? קרוב ל-40, קצת יותר מ-40 שנה. וואו, אף פעם לא הפסעת? אני לא בטוח, אבל אני מנצח קרוב ל-40 שנה. אשריך, אשריך. אני יודע שאתה בעל שם עולמי, מנצח בהרבה מקומות. ספר לי, זה ככה משהו מעניין שקרה לך, נניח בפראג. ובכן, נגעת בנקודה מעניינת. פראג, אני נמצא לעתים קרובות. בעצם שם בניתי את השילוב שבין המוזיקה היהודית למוזיקה הקלאסית. ושם הגעתי לשני ניסיונות מעניינים. באחד הפעמים ניצחתי שם על יצירה של ריכרד שטראוס, סימפוניית האלפים. מורכבת מאוד, ומספרת על סיפור האלפים, על הרועים, על הסערות שנתרחשות שם. תזמורת ענקית של איזה 120 נגנים. 120 נגנים? 120 נגנים. איפה זה? וזה יותר מהקהל. יש מקום לכולם? כמה באולם? כמה צופים? 2,000, 2,500. ואז אמרתי לנגנים, אני מבקש שאתם תנגנו את הסימפוניה הזאת כשיר תודה לקדוש ברוך הוא שברא מקום כזה. השיר או הניגון הוא בעצם העת של הנשמה, כמו שאומר הרבי הזקן. ואנחנו צריכים להביא את זה לתוהר. לא בכדי, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, פסק פעם, שאלו אותו מהו לקחת ניגוני עגבים, להביא אותם לבית הכנסת. ופסק הרב עובדיה יוסף בשאלות ותשובות יביע עומר, שאנחנו חייבים לגאול כל ניגון מטומאתו. כך למשל את הניגון מאוסטרו שכולם שרים. זה לא ניגון יהודי במקורו. זה ניגון נוצרי טהור לחלוטין. אני בא לתזמורת, דבר ראשון, לפני שאני מרים את היד, אני אומר פרק קופיות זין בתהילים. הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים. ואז אני מתחיל, אני סוגר את העיניים, ואם אני פותח אותם, אני בכלל לא שם, אני בספרות אחרות לגמרי. אתה פשוט שליח שלנו, שם, בעולמות ההם. וקרה לך גם נס במקום הזה. קרה לי גם נס בקריירה שלי. אני הוזמנתי לנצח עם מי שידועה כאורים ותומים של עולם האופרה. קוראים לה רנה פלמינג. מה שדומינגו אצל הגברים, היא אצל הנשים. זמרת, יוצאת דופן. ואני כמובן שמחתי מאוד לכבוד הגדול, ואז אני מקבל את רשימת היצירות שהיא שרה, והופ, אבא מריה. אמרתי, מה אני אעשה עם אבא מריה? אמרתי לאשתי, נוות ביתי היקרה. הגברת ג'קלין. הגברת ג'קלין, נוות ביתי שתחיה. גם אם יגידו לי, אם אתה לא עושה את הקונצרט הזה אחרי שהסכמת, אתה לא תבוא יותר לפראג, אני לא אעשה את זה. אתה סיכוי שתאבד את העבודה, את הפרנסה שם, לפחות בפראג. בוודאי. טלפנתי לשטחן בינינו, הוא בן של חזן ידוע, קוראים לו ברי טאקר, אבא שלו יזם אופרה מאוד ידוע. אמרתי לו, חייך, עזור לי. הוא טלפן אליה, והיא אמרה, אני מוותרת. כוכבת הגדולה אמרה, אני מוותרת בשבילך. אני מוותרת, אני מבינה את הרגישות הזאת. היא הבינה או שהיה איזה כוח אחר? היא הבינה מיד. אני גם מרבה לומר להם, אני הזמנתי כמה פעמים לנצח על יצירות מליטורקי כאן, ותמיד צרפתי. אבל כדי לא להעליב אותם, אני אומר להם, אני לא יכול לנצח על יצירה שאין לי את ההזדהות הרוחנית איתה. המוזיקה היא נהדרת, אבל אני צריך גם את ההזדהות והאמונה בכל מה שאומרים. המילה היא חלק אינטגרלי. אז מה, אני אבוא יגיד לנוצרי איך להגיד את השם של אותו האיש? זה נראה מוזר, אני לא מאמין בו. אז ככה יצאתי מזה, אני לא מנצח על היצירות האלה. מה שהקדוש ברוך הוא מזמן לי, זה אני מנצח בכולי אושר ושמחה. אני משתדל לראות דרך האוזניים ולשמוע דרך העיניים. לא רוצה לשאול איפה אתה שם את המסכה בעניין הזה. אתה צודק. אבל אז אני רואה את המוזיקה מול העיניים כשאני מנצח. כי אני מנצח בדרך כלל עם עיניים סגורות. אני אמרו לי אגב שאתה בכלל לא מנצח עם תווים, נכון? אתה, זה הכל מזיכרון של היצירה, נכון, של כל הכלים, של כל ה-120 נגנים, כל אחד בדיוק. נכון, אבל זה הכל קודם כל סייעתא דשמיא, זה דבר ראשון. אבל דבר שני, ההזדהות שלי עם היצירה והניסיון שלי להבין את היצירה, לא רק להכיר אותה. את זה למדתי ממי שקיבלתי ממנו כיתת אומן, המנצח הנודע לנרד ברנסטיין. וכשאני באתי פעם
לשיעור שהוא נתן, והוא נתן לי להיות, רצה לתת לי כיתת אומן, אמר לי, אתה מכיר את היצירה? זה רק 10% מהעבודה, להבין. ברגע שאתה מבין, אתה עושה את זה אחרת. ואני אומר את זה לכל התלמידים שלי, לכל התלמידים שלי בשדה החזנות, זה לא מספיק שאתה מכיר. אתה צריך, אני רוצה לשמוע פרשנות שלך. וקוריוס קטן, היה לי תלמיד ששר יצירה של יוסלה, השם מלאך גאות לבש. אמרתי לו, בוא, ניקח ספר תהילים, נלמד חברותה, פרק צד יגדלת בתהילים, השם מלאך גאות לבש. למדנו את זה על פי רשי, רדק, בצודת דוד, מצודת ציון. אמרתי לו, עכשיו תשאיר את זה מחדש, בלי שום הערה מוזיקלית שלי. הוא שר את זה אחרת. אני נמצא בבית של אומנים, סיפרתם על, על אבא שלכם, אלי, שיוצא לזרוק את הזבל וחוזר עם שקית זבל ועם מנגינה בראש. אז אני רוצה לנסות לשיר לחן סוג של מקורי וחדש למעוז צור. אז הנה, ככה בבית של אומנים, מעוז צור ישועתי. מעוז צור ישועתי, חנאל לשבח, תיקון בתפילתי, ושם תודה נזבח. מעוז צור ישועתי, לחנאל לשבח, תיקון בתפילתי, שם תודה נזבח. לעת אחיד מטבח, ניצב נמח, אז זה כמו שיר מזמור, חנוכת המזבח. אז זה כמו בשיר מזמור, חנוכת המזבח. כבנים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, ופרצו חומות מגדליי, תימו כל השמנים. הבנים נקבצו עליי, זי בימי חשמנים, ופרצו חומות מגדליי, תימו כל השמנים. היו מילות הקרקנים, נעשה נס בסוף שנים, מבינה אמש שמונה, קבו שיר ורנני. מבינה אמש מונה, קבו שיר ונעד. חשוף זרוע קודשך, וקרב לנו קץ הישועה. נקום נקמת דם עבדיך, מיד אומה הרשעה. חשוף זרוע קודשך, קרב לנו קץ הישועה. מקום נקמת עבדיך, היא אדומה הרשעה. כי החשה ואין קץ לי מהרה, תחי אדמון בצל צלמון, הקם לנו רואה שירה. תחי אדמון בצל צלמון, הקם לנו רואה שירה. תודה רבה יונתן, אנחנו עוד נשוב אליך. נמצא על הספה הדוקטור שבבית, כי בבית כזה אי אפשר שלא יהיה איזה רופא אחד, נכון? מה שלומך דוקטור אריה? נעים מאוד, מעולה, ברוך השם, חג שמח. חג שמח. איך זה לגדול עם אבא מנצח בבית של מנצחים? קודם כל זה מאוד מיוחד. כולנו מאוד מעריצים אותו כבן אדם, כאיש מקצוע. אבל יש גם קטעים מיוחדים. נגיד, לפני כמה שנים הוא יורד להוריד את הזבל, הוא חזר עוד עם הזבל ביד, אני צריך לכתוב משהו. זה אופי מאוד מיוחד, אבל כן, זה מרתק. אני יודע שהניסים רצים במשפחה. כן? ספר לנו משהו בנקודת מבטו של רופא על נס שהוא נחשף אליו. תראה, קודם כל אני גינקולוג. אז אנחנו רואים ניסים כל יום, כל לידה מבחינתנו זה באמת נס. מקרה שהיה לנו ממש לפני שנה, סביב חנוכה שנה שעברה,
בדיוק התחלנו לראות סרט בבית, אני ואשתי, ואז קיבלנו מקרה של מישהי שנחנקת במלון המלך דוד, שזה ממש דקה הליכה מפה. נכון, קרוב. הגעתי לשם, בדיוק אחי הקטן, שהוא גם התנדב ואיחוד הצלה, הגיע איתי ביחד. ראינו אישה שמחוסרת הכרה, אחרי שהיא עשתה, מסתבר שהאירוע היה סעודת הודיה. היא החלימה מאיזשהו סרטן מוח, עברה ניתוח, אבל כנראה כתוצאה מאותו ניתוח, מנגנון הבליעה שלה נפגע. ואז כשאנחנו הגענו אליה, זה אחרי שהיא אכלה ולמעשה נחנקה. בסעודת ההודיה. בסעודת ההודיה שלה. היא תיירת מצרפת שהגיעה לארץ כדי לעשות סעודת הודיה. אני, אחי ועוד כמה מתנדבים התחלנו לבצע בפעולות החייה. כל איזושהי פעולה חודרנית כדי להוציא את העוף שהיה ממש תקוע בקנה הנשימה שלה. תוך 3-4 דקות כבר הדופק שלה חזר. למחרת והלכתי לבקר אותה בטיפול נמרץ, היא כבר חזרה לעצמה, ושבוע אחרי זה היא חזרה הביתה לצרפת. עוד לא היה לנו הצעודת הודעה בינתיים, אבל באמת נחשפנו לניסים האלה שאתה רואה כל הזמן. עכשיו, אחד הקטעים המרגשים מבחינתנו היה שאני ואחי הקטן יצאנו מהמלון, בדיוק גיסתי, אשתו של אחי הקטן, זה שהגיע, הגיע לשם עם הכלבה שלהם, כי מתנדבת ביחידת חוסן, טיפול עזרה ראשונה נפשית, כמו שאתה יכול לשער, היה שם הרבה מאוד סטרס נפשי ולחץ. אז הם הגיעו, קופצו לשם, למעשה לאירוע הזה, חוסן, ופתאום אתה יוצא מהאירוע שבו אתה הגיבור של אותו אירוע, הצלת את הגברת מצרפת, ואז מגיעה הגיסה? ניסיתי, כן, עושים העברת מקל, והיא מתחילה עכשיו לטפל בפן הפסיכולוגי. יש, משפחה של מלאכים, מנצחים, פתאום כולם שותפים לאותו נס. יופי, תודה, איזה כיף, כיף לשמוע על הניסים פה, ואנחנו נשמע עוד דברים ועוד נפלאות, וגם נגיע לשיא שלנו, הדלקת הנרות, אבל אי אפשר לעבור רגע פה בלי יונתן היקר, עם השיר על השם. אז השיר הזה נכתב בעקבות נס, ונדבר על זה אולי קצת אחרי השיר. ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בישועתך. ואני בחסדך בוטח, יגיע ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בישועתך. כן, ואני בחסדך בוטח, יגיע ליבי בישועתך. אשיר על השם, אשיר על השם, אשיר על השם, כי גמל עליי. אשיר על השם, אשיר על השם, אשיר על השם, כי גמל עליי. אשיר על השם, אשיר על השם, אשיר על השם. אשיר על השם, אשיר על השם, כי גם עליי. אשיר על השם, אשיר על השם, אשיר על השם, כי גם עליי, כי גם עליי. כפיים, מה קורה? איפה? נתן היקר, תקשיב, אנחנו עוד שנייה עוברים להדלקת הנרות. רגע, השיא של הערב הזה, ואני יודע שאתה ברוך ניסים, אם אפשר לומר. הרבה דברים טובים, הרבה ניסים קרו לך.
ויש אחד מאוד מיוחד שקשור בביתך. נכון, האמת ש... וואו, תמיד זו הזדמנות להגיד, לספר ולהודות, כי הרבה התפללו, ואנחנו גם לא מפסיקים להתפעל מהנס. שם ששנתי בבית חולים באותם לילות, אז באמת היה יותר חשוך מזה, לא היה לי בחיים. זאת השם שלא על... על אף אחד. ובאמת הייתי שבור. והייתי שנתי שם בבית חולים, המזרונים, ואתה יודע, בעצם עולמי חשך בעדי, באמת, כפשוטו. ואח שלי אהרון, החמוד, ישן לידי. אחד הלילות, היה לו תורנות שינה איתי. והוא השאיר לי פתק על המיטה, ויצא להתפלל, וכתב לי, אחי היקר, האהוב, אני רואה שאתה ישן חזק, ואני הולך רגע להתפלל. כשתקום, אני רוצה לבקש ממך, לשאול את עצמך, האם הכנת את עצמך לחסד שיביא איתו היום הזה? האם הכנת את עצמך לחסד שיביא איתו היום הזה? אני זוכר שקמתי בבוקר, קראתי את הפתק הזה ואמרתי, תשמע, זה מתנה גדולה. אני עכשיו מתכונן לטוב. עוד אני בשיח חושך, אני מתכונן לטוב. הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. אני פשוט בוטח שיהיה טוב. יודע שהשם, מה שעושה זה טוב עם כל הכאב, ויביא טוב והכל יהיה טוב. ואני בוטח לגמרי והשם שיהיה טוב. ואז תחקח את הגיטרה, תחקח את השיר הזה. ואני בחסדך בטחתי. שמענו. כן, יגל לי בבישועתך, השיר על השם יגמל עליי. והלכתי עם זה איזה חודש, רק עם השיר הזה, עם המילים האלה. ואתה יודע, ברוך השם זכינו לנס. זה פעל, זה פעל. בנכדות, בנות חמודות, אתם מוכנות להדיק נרות? כן. כן? קודם כל כפיים ליונתן על השיר המקסים, ועל כל השירים שליוו אותנו. ואני רוצה להזמין את הרב איתיאל בר לוי. שנייה לפני שנדליק, יונתן מלווה אותנו, ראש האגף לתרבות יהודית. לכבוד הוא לנו שאתה פה. איך אתה מרגיש בימים אלה? יופי, נהדר. אני מאוד מאוד מתרגש, גם אחרי הדברים שלך יונתן וגם אחרי הדברים של אלי. ואני רוצה לומר לכם שהשיר על השם כי גמל עליי מבחינתנו, כאן בארץ ישראל, במדינת ישראל, מקבל משמעות אחרת לגמרי. אנחנו יודעים שהרמב״ם, הרמב״ם כותב על הנס הגדול של חנוכה. מה זה הנס של חנוכה? שבעצם ניצחנו מעטים מול רבים בשני דברים. א', על הנס הניצחון, וב', על הנס הגדול שרצו לקחת מאיתנו את היהדות, שלא נשמור שבת, שלא נשמור ברית, שלא נשמור ראש חודש, והקדוש ברוך הוא הציל אותנו מידם, בזכות החשמונאים הגיבורים שמסרו את נפשם. אבל יש ברמב״ם עוד משפט אחד, והוא כל כך משמח היום, שאנחנו מודים בעצם היום יותר מאשר עודו 2000 שנה, והוא מדינת ישראל. הרי הרמב״ם כותב שם בסוף, שמה היה היופי של הנס הגדול? שחזרה מלכות ישראל יתר על 200 שנה. זאת אומרת שזה הנס הגדול. אני את משפחת יפה מכיר כמה שנים. אין תופעה כזאת בכלל. מדובר על גאון במוזיקה, גאון בינלאומי, שמצליח לעמוד בכל בימות העולם עם כיפה גדולה, עם ציציות, בענווה. מדהים, באמת מדהים. אלי וז'קלין, שתמשיכו בעזרת השם לחיים ארוכים, עם הילדים, עם הנכדים, בבית המקסים הזה, ושנזכה שהאור והניסים האלה שלנו בחנוכה ימשיכו איתנו כל הזמן. שיהיה חג שמח לכולם. אשריך, רב הלוי, תודה רבה, אשריך, איזה מילים. המנצח, מר אלי יפה, ראש השבט, כבר עם הנר בידו, לפני הדלקה, איזה מילה? רק 3 תודות. אחת לנווד ביתי, שארגנה את כל העניין הזה, בבית הנהדר הזה, שהוא כולו של תורה, הגברת ז'קלין. תודה מיוחדת לרב בר הלוי שעומד לידי, שמביא אור אמיתי לכל מקום בישראל, בתרבות הנהדרת, והצורה שבה הוא עושה את זה. ותודה מיוחדת לערוץ 20, כדור הרגעה לכל מי שאוהב את עם ישראל, חיילי ישראל, מדינת ישראל ותורת ישראל. תבורך! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם.
יפה, שיהיה לכם חג שמח. תודה ליונתן, תודה לז'קלין, תודה לאלי, תודה לכבוד הרב איטיאל, לדוקטור אריה, לכל הילדים המתוקים האלה. אנחנו חייבים לעשות איזה להקה ביחד ולהופיע עם יונתן. תודה לכולכם, שיהיה לכם חנוכה שמח. ערוץ 20.